מצטרף אלינו עכשיו סרן במילואים אופיר. שלום לך. שלום שלום, בוקר טוב לכם, באולפן, לכל עם ישראל. בוקר טוב, אתה קצין השליטה של חטיבת כפיר, הגעת מגדוד לוי. מהשמיני באוקטובר נמצא במילואים, וואו, א', הצדעה. תודה רבה, תודה רבה. אז תספר לנו... התודה הגדולה היא באמת לכם, כן? לא, רגע, לנו אין, לא צריך להגיד תודות, אבל תספר קודם מה זה אומר, התפקיד שלך, מה השארת ככה, העורף אצלך, איך הוא מתמודד? כן, קודם כל תפקיד קצין השליטה, תפקיד באמת מאוד מאתגר. אמנם אנחנו, כמו שאמרת בהתחלה, אנחנו קדמית חטיבה, אם אתם מצליחים לראות שם מאחורה בתוך האוהלים, שם אנחנו ממש נמצאים, אבל אנחנו תמיד מוודאים ועושים סגירות מעגלים בין האש לבין המודיעין לבין כל הגורמים וכל הכוחות האפשריים, שחס וחלילה חס ושלום לא יהיה דוץ לכוחותינו. זה תמיד מה שאנחנו מוודאים, וכמובן אם יש איזשהם מחבלים או כל מיני דברים שעולים מהשטח, לקוחות שמעלים לנו, אז אנחנו תמיד במוכנות ובדריכות C, כמה שיותר מהר לסגור מעגל כדי באמת להסיר כל איום על כוחותינו. וואו, אופיר, זה נראה לי ממש משימה ממש ממש קשה, כי באמת מצד אחד רוצים להיות הכי מהירים שיש, להגיב הכי מהר, ומצד שני החשש מכל כך הרבה כוחות, מכל כך הרבה יחידות בשטח, החשש מידוץ הוא באמת ממשי. נכון, נכון, נכון. זה באמת חשש, וזה באמת אתגר. נכון, זה לא פשוט. ברוך השם, זכינו שלא תגיע תקלה על ידינו, ובאמת, ברוך השם, הצלחנו טוב מאוד בהיבט הזה. אנחנו פה כמכלול קדמית. ברוך השם. טוב, אז עכשיו גם תספר לי על העבודה המשותפת בין היחידות. לא כל יחידה עובדת בפני עצמה, מקבלת תא שטח וזהו, זה עבודה מרחבית עם שילוב של הרבה מאוד כוחות. כן, כן, אין ספק. אם היינו יכולים לתת לכם מצצה פנימה, אז כן, זה אוהל יחסית מאוד גדול. יש שם מספר מכלולים, כן, שכולם, יש אינטראקציה ביניהם, כל אחד עם האמצעי המודיעינים שלו, עם האמצעים שלו, שהוא יודע, שהוא יכול, שהוא עובד בהם, שהוא מקצועי בהם. וכמובן, כולם ביחד עובדים באינטראקציה. לפעמים גם יש כל מיני כוחות חברים מבחוץ שמגיעים אלינו. הייתי הולך רגע שנייה קצת לפני זה, גם לכל אנשי הלוגיסטיקה והמטה פה שממש הקימו לנו פה בסיס, איפה שאנחנו נמצאים בדרום הארץ, יש כאן ממש הקימו לנו בסיס על שדות, וזה פשוט ראוי להערכה גם להם על כל מה שהם עושים למעננו, שלא יהיה לנו קר בלילה, ודואגים למזגנים ודואגים לאוכל חם שיהיה לנו. באמת אני רוצה גם להגיד תודה גדולה גדולה בהקשר למה שאתם אמרתם בשיחה הקודמת, ככה קצת הקשבתי. אני רוצה באמת להעריך ולהגיד תודה בשמי ושם כל אנשי המילואים בחטיבת כפיר ובכלל על הנתינה שלכם, שבאים אלינו פה מדי פעם ונוסעים לנו פה ערבי על האשים או לא יודע, כל מיני קריוקי וכל מיני דברים כאלה שבאמת מחממים לנו את הלב. זה פשוט מדהים, אף אחד לא בא ושאל אותי, רגע, אתה אוכל כשר כזה או כשרות אחרת, או האם אתה כן דתי, אתה לא דתי, אתה כן שומר, אתה לא שומר. האחדות פה היא פשוט בלתי נתפסת. זה 200%, אם לא יותר, של אחדות ואהבה ושמחה ואחדות בין כולם. ואנחנו פה לא מחוברים לטלוויזיה ולמדיה, אתם הראשונים נראה לי שככה קפצתם אלינו שאנחנו יכולים לראות אתכם. ואני רוצה להגיד שתעבירו את זה לכולם. באמת, אם אין לכם משהו חכם להגיד, פשוט אל תגידו. פשוט סתמו את הפה. זה מדהים, האחדות שיש כאן, והאהבה והשמחה שיש פה, והלוואי שזה יישאר ככה בכל עם ישראל תמיד. לא רק בעיתות משבר. זה מה שאנחנו דורשים מכם. אנחנו פה בשטח. אני גדלתי בחטיבת כפיר, התגייסתי במרץ 11, וזכיתי להיות בגדוד לוי, גדוד שכבר הוא נסגר, כן, ככה, בכל ההיסטוריה של הצבא והאבולוציה. אבל מבחינתי זה כבוד גדול וסגירת מעגל מדהימה שאני חוזר לפה, מגיע לכאן חזרה ולוחם את מה שהתאמנו עליו. יצאתי לקורס קצינים, אני מחנך בבית ספר יסודי במגדל העמק. זה מה שרציתי לשאול אותך, מה אתה עושה כשאתה לא עם מדים? אני שאלת את זה קודם, אני הקשבתי לך לשאלה ואני כבר המשכתי אותה הלאה. ואני מורה מחנך בבית ספר במגדל העמק, בית ספר הארי, כבוד, אני גם רב בית ספר שם.
ואני יודע שהם מחכים לי, והאמת יצא לי גם לעשות איזה גיחונת ככה מדי פעם פה שם לבית ספר שכן יצא לי, הם מתגעגעים, קשה לכיתה בלעדיי, אני יודע שהבית ספר ברוך השם מחכים לי, אבל אני יודע שאנחנו פה עד שיצטרכו אותנו, אחים שלנו שם נלחמים, אחים שלנו שם חטופים ואנחנו לא יודעים מה עוד קורה איתם, ואנחנו רוצים לבקש לעשות את העבודה הטובה ביותר, על הצד הטוב ביותר, אנחנו לא רוצים לעצור, לא רוצים להפסיק, אנחנו פה בשביל זה, אל תעצרו אותנו, הקרון עוד בוער, הרכבת דוהרת, הסוסים, אל תעצרו אותנו, תנו למכונה הזאת להמשיך לפעול ולעשות מה שצריך לעשות, ותנו לנו להחזיר את כל החטופים הביתה בעזרת השם בריאים ושלמים, ושבאמת לא נדע יותר מלחמות, כי לא יותר איומים לעם ישראל, אנחנו צריכים חזרה להרים את קרנו של עם ישראל. אחרי שמחת תורה באמת עם ישראל נחל מפלה לצערנו שלא ידענו כמותה מהשואה כמדומני, ואסור שדבר כזה יקרה שוב לעולם, לעולם. אנחנו צריכים לתת מכה, לדעתי, בסדר, אני הקטן, איזושהי מכה נחצת, שדבר כזה לא יקרה שוב פעם לעולם. ובשביל זה אנחנו פה, כמה שצריך, עד מתי שצריך, לכל משימה שצריך. אנחנו פה תמיד, איך אמר פעם, חסר גלגל, אני גלגל. וואו, אתה פשוט מדהים. אופיר, סרן אופיר, תודה רבה לך. תמשיך לעשות חיל, תמשיכו לעשות חיל. תודה רבה אמן, בשם אמן. כל עם ישראל. גם על העבודה וגם על הרוח. שתהיה שבת אמן, שלום. אמן, אמן, תודה רבה, שיהיה שבת שלום. שבת שלום, מבורך לכולם, להתראות.